ממי את לא יכולה ככה סתם לצוץ באמצע החיים ואז לשים קצוץ, אולי תבואי סיבוב בדוק יהיה פיצוץ, אם את יפה בפנים כמו שמבחוץ, תבואי צמוד צמוד, תבואי צמוד צמוד. כולם מפנטזים אבל לא מעיזים, ניזים זגנים כוסים מהמגזים, אני 10 מתוך 10 אני לא מגזים, ואני בחור כל סוף אומר לה הכל בפנים. איך היא יודעת לבחור את הבושם, ממי את יודעת זה עושה עליי רושם, מסדר את השעה בדיוק והאודם, אני לא יודע מי היה איתך קודם, אבל תגידי איך זה שאת יפה כל כך, זה מסוכן להסתובב איתך, יודעת שהכל מכתוב, אז אני לא יוצא לחפש אותך. ממי את לא יכולה ככה סתם לצוץ באמצע החיים ואז לשים קצוץ, אולי תבואי סיבוב בדוק יהיה פיצוץ, אם את יפה בפנים כמו שמבחוץ, תבואי צמוד צמוד.